אומרת פריז בשנה שעברה לא בן אדם זה ברור פותחת כפתור בחולצה שנראה את הלב השבור מה יש לך ורד לבין מה יש לך לא יודע כמה היא סובלת בין ארבע לשש בעיקר ארבע לשש בעיקר אחר כך לשני מספרים מצלצלת בוכה טלפונית כמעט למדה פילוסופיה באופן פרטי ומתה לדעת יותר הרבה אנשים כבר קראו לה אשתי והלכו למקום אחר יש לך ורד לוין שנים רצופה כסתה את עיניה במשקפי שמש איזה עיניים יפה עדיין נמצאת באותו הקפה אבל בידי פרון כותבת בכתב מסוגן ויפה על ענייני תיאטרון ואת כותבת גיבר לוי שואלים קורא העיתון כותרת גברת לוין שואלים קורא העיתון מה יש לך גברת לוין מה יש לך גברת מה יש לך גברת לוין מה יש לך גברת מה יש לך שאף אחד לא מבין אף אחד לא מבין